סבא שלי נחטף בחיים, והוא היה צריך לחזור בחיים. במציאות הישראלית, מריטון יציב ואנגלית מושלמת אינם תחליף להיעדר מוחלט של אומץ, אופי ואינטגריטי. לפני 15 שנה הוא עלה לשלטון תחת ההתחייבות שהוא ימוטט את החמאס, והביא עלינו את 7 באוקטובר. ישראל חייבת להשלים את עסקת החטופים במלואה, גם במחיר סיום המלחמה. זהו חוב מוסרי שיאפשר הסכם הפסקת אש בצפון, החזרת העקורים בדרום ובצפון, חידוש מלאים והתרעננות לכוח הלוחם. עיני העולם כולו נזרות אלינו. בישראל אין עיתון. אם יתעורר כוח חיובי וחדש את הלחימה, הלחימה נקודה. עם ישראל בוטח בנו ועומד מאחורינו. חשוב להפנים שאנחנו כפסע מקריסת כל מה שיקר לנו, אל אוטוקרטיה דתית עם ממדים משיחיים, גזענית, מושחתת ואלימה, קרועה מבפנים ומגודדת בעולם. שחלקים ממנה קודרים סוהבת המחאה כתרם אור נמצאים נתנה תרם אור יחידה אבל במקום שיש תרם אור ולו אחת אין חושך מוחלט יש נקמה וכיוון ושינוי ויש משמעות וירת למעבק המעבק יהיה קשה עם עליות וירידות